מחה. זה הבדל הגדול. למחקת תורות, הוא נושא שהוא לא מקובל בפרט הבנות בארץ וגם בעולם. למעשה, אנחנו נגד המחיקה שעמדנו לבטא, אנחנו היינו אמורים לקבל מאות או אופות מאות. In 1989, after having a year of negotiation, court and its creditors reached their first agreement, known as the Roof Agreement. Israeli banks undertook to let court pay back foreign banks within 3 years. Court undertook to submit a 5-year plan to prove the agreement would work. The foreign banks withdrew their demand for break. 3 days later, court reported an operating profit in the first quarter. For the first time in 2 years, it looked like Coor was on the road to recovery. The מקורות העיקריים לפירעון החוב היו המזומנים שנוצרים בתהליך הפעילות הטיפולית של החברות, והמקורות העיקריים שעמדו לרשות הנהלת הקונצרן לפי התוכנית על כל פנים היו אותם דמי ניהול שהנהלת הקונצרן גבתה מהחברות, דיווידנדים שהנהלת הקונצרן תכננה לגבות מהחברות, ומכירת נכסים הנפקות שהיו צריכות לסייע בהחזר חלק די נקה מהחוב שעדיין נושאת על התוצאה בהליך חזרה פיננסית. Coor's plan was based on one important assumption. כאן שחקה תפקיד מכובד, היא הייתה אמורה להימכר על ידי Coor בסדר גודל של $185 מיליון, ובאמת התקופה שהתקבל מהמכירה לפעול להקטין את היקף החוב שהמודל על המצב. הבעיה הייתה שבזמן הכנת התוכנית הראשונה של Coor לא חזו הפסדים כל כך גדולים, שכאשר נתגלה שההפסד הוא של $45 מיליון, זה בסביבות נמצא 1990, כמובן המכה הייתה קשה מאוד, בהחלט נשארה לחוב מינות. כי הוא דורש מבחינת הנהלת הדין הזרים על הדיווח על הקורא. כאן בקומה 15 קורא 30 רצפים נוספת בתדירן, בכל מקרה צפוי עימות אישי חריף בין גאון והנהלת החברה. קורא בני קורא מהדין הפעולה עכשיו מלמדים בסך את המשך של קונצרן קורא. לא ביקשתי תקופת חסד, מפני שבעצם אני כבר נמצא בתדירן זמן. אני חושב שמאתמול נפגעתי עם הוועדים של תדירן, התחילה תקופה של הידברות עד שיער גרוננו. A lack of trust developed among the systems. Foreign banks didn't believe Coor or the Israeli banks. And even the Israeli banks didn't believe Coor. אותה הנחה שהייתה לנו, שניתן יהיה למכור את תדירן $185 מיליון, באמצעות הכספים האלה להקטין את החוב של Coor, אותה ההנחה לא יכולה להתקיים, ולמעשה היינו צריכים למצוא תוכנית חליפית לתוכנית בחירתה של תדירן. בכל המערכת שהייתה ובכל השכנועים שצריכים לשכנע את הבנק הזר, בואו ניכנס יותר מדי לפרטים ונבזבז זמן כי צריך יותר לגמור, יש לנו תדירן, תדירן, דבר בהרבה כסף. היא הרדמת, והנה לפתע בתדירן. כל מה שחשבת על תדירן לא קיים. חברה היא להפסיד את זה, למשל אם הם אומרים in no time, או מן נעלם. With these data, Coor and the Israeli banks, with the help of the government, developed a new financial plan. בשלב הזה, אולם, נבחר לזה גם בבקים הזרים, שללא השתתפתם במחיקה, אנחנו לא נהיה מוכנים להמשיך בתוכנית ההבראה. In December 1989, representatives from Coor and the Israeli banks went to London and the new financial plan to the foreign banks. תהיה בלונדון פגישה אחרת בין ראשי קונצרן Coor לבין נציגי הבנקים הישראלים והזרים האנושים בקונצרן. ראשי Coor יציגו את תוכנית ההבראה החדשה, ובד בבד ידרשו מחובות של $250 מיליון. ההבראה הייתה כאילו אנחנו עשינו יד אחת עם הבנקים הישראלים על מנת להראות שבעצם Coor לא יכולה לעמוד במסגרת ההתחייבויות שנקבעו בתוכנית, בהסכם
הבנקים הישראליים, וכתוצאה מזה, בעצם המצבה של הבנקים הזרים הפך להיות הרבה יותר גרוע. Told us we can find out where everything was, where all the debt was, how much debt, when it matured, what the security was, what the different companies and their balance sheets. There were no consolidating figures. We felt you took our security, we should be secure, shouldn't have to write off debt. But when you look at the balance sheet finally, you say to yourself, this company cannot support that size debt. The roof agreement was null and void, and no other understanding took its place. The Israeli banks were skeptical, the Israeli government was hesitant, and the foreign banks broke off contact. אם עד סוף החודש לא יימצא פתרון לבעיות כור, יתפרק הקונצרן. כך הזהיר היום מנכ"ל כור בני גאון, כשהופיע לפני חברת הכנסת. הבעלים אינם יכולים לתקן בדרך סבירה, אינם יכולים לקבל אשראי על חומרי גלם, אינם יכולים לקבל ערבות כדי לייצא, והמשמעות היא קריסה של מפעלים אחד אחר השני ללא שום יכולת חזרה. המשמעות היא שהמפעלים הטובים יקרסו עם הרעים בפירוק, ומשמעות הפירוק היא שהבנקים ירצו לממש את הנכסים ולא לממש את התעשייה. Israel's government refused to grant Kur more aid until the situation clarified. The Knesset Finance Committee held marathon sessions. Many wanted to receiver to save whatever could be saved. Dismantling seemed closer than ever. This was the worst crisis. There didn't seem to be a way out. The atmosphere was of a liquidation sale. There was talk of selling Kur to foreign investors. Their offers were ridiculous. אתה מוכר נכסים שרוצים לקנות. לא רוצים לקנות אז את סולטם ואת יובל גד. רוצים את טבע ורוצים את ג'רוזלם פוסט ורוצים את טמבור, וזה הדבר היחידי שאתה יכול למכור. יחד עם זה, בהיותך אמון בנקודת ההחלטה, אתה גם חייב לקחת בחשבון שאם לא תשאיר לך את ליבת העסקים, שבעתיד היא תהיה הבסיס לשינוי בכלל המבנה העוני של כור. עסקים כמו תדירן, עסקים כמו נשר, עסקים כמו מחדשים ותלרד. אם אלו יישארו, מוטב שתיכנס לכונס מיידי. עשינו את כל מה שנראה היה לנו לנכון לעשות כדי למנוע את המחירה, ובני עמד כמובן בראש הפעולה הזאת. ואם אנחנו מסתכלים על מחיר היציאה לבורסה, ששנה או שנה וחצי לפני כן היה חלום ספמיה, במחיר קרוב ל-$300 מיליון, או אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה היום, הנרקע בורסי של תדירן מגיע לקרוב ל-$700 מיליון, הרי ברור שכל המחירות ההן היו כמובן מחירת תדירן בנזיד עדשים. The irony was that Kur was operationally sound at that time. Nearly all of its plants were stabilized and profitable after undergoing a massive recovery plan. Kur ended 1989 with an operating profit of 3 million shekels. The threat to its continued existence was mainly financial, stemming from heavy past debt. But the foreign banks that had the key to a solution refused to forgive even 1 cent of debt. They cut off contact, refused to answer faxes or phone calls. Kur looked for someone independent to bridge the gap, to talk to the foreign bankers. It turned to Yigal Arnon. הכניסו לו נגושי יותר זר כדי שינהל את המסע ומתן, ולא הוא נהל את המסע ומתן, והוא היה אנדרדוג באותו זמן. לאט לאט, כמו שקרה לי בבנקים הזרים, שהתחילו לרכוש לי אמון והערכה, כל יום גדלה הערכתי לבני גאון, לא רק במערכת היחסים האישיים שבינינו והעזרה והתמיכה וההבנה שהוא גילה, אלא גם במה שהוא עשה בצד המעשי של כור. צריך להבין, אי אפשר היה להתחיל להבריא את כור בלי התוכנית הפיננסית. מרגע שהייתה התוכנית הפיננסית, התוכנית הפיננסית היא נייר.
שום דבר. מאז אתה צריך ליישם אותה. אתה צריך ליישם אותה בשטח, בכל אחד מהמפעלים. ובני גאון, יחד עם המנהלים האחרים של קור, אבל איתם לא נפגשתי, ואנשי קור המסורים, אי אפשר לתאר איזה אנשים מסורים אלה היו. His first task was to renew contact with the foreign banks. הבעיה הייתה איך להביא אותם לשולחן המסע ומתן. הפתרון הראשון לעניין הזה היה שמי שהתקשר איתם זה לא הבנקים הישראלים ולא קור, אלא שר האוצר של מדינת ישראל בכבודו ובעצמו. והוא מחל על כבודו, והעניין היה מספיק חשוב, וטלפן ישירות לבנקרס טראסט, שהיו הבנקים המובילים, והזמין אותם לבוא למדינת ישראל לפתור את הבעיה לפגישה, והבטיח את הסיוע שלו בשביל שאפשר יהיה לגמור את הפרשה. The personal appeal of then Finance Minister Paris did the job, and they came. An honored group, the chairman of the Foreign Bank Steering Committee, from England, from the United States, from South Africa and Europe. Negotiations were extremely delicate, and they had to be navigated carefully. בגלל האנטגוניזם שנוצר במהלך שנת 1989, אנשים, בנקים בסדר הגודל הזה, כמו בנקרס טראסט, הוא מוחק מאות מיליונים דולרים לפעמים בשנה. בדרום אמריקה הם מחקו הרבה מאות מיליוני דולרים, כל אחד מהבנקים האלה. בשבילו שהוא ימחק עוד 10 או 15 מיליון דולר, זה לא דבר משמעותי מאוד. הוא ישתדל לא למחוק, אבל זה העסק של הבנקים. אבל הכעס והדינמיקה שנוצרה לא נתנה להם אפשרות כזאת. הלא באופן טבעי אפשר היה לא לנהל בכלל מסע ומתן. הייתי בא בבוקר, אומר רבותיי, בארוגנטיות רבה, הנה המצב של קור. לא תוותרו, לא תקבלו אף פרוטה. תוותרו, תקבלו משהו. אתם רוצים, תיקחו את זה. אתם לא רוצים, תלכו הביתה. אם אני הייתי בנקאי זר והיו מדברים אליי ככה, הייתי אומר, לא קרה שום דבר, אנחנו נפרק את קור, אנחנו יכולים לעמוד בזה, ואתם תשלבו את מחיר הארוגנטיות שלכם. ולכן הדרך הייתה להגיע לזה, שהם בעצמם לא רק יגיעו להכרה מלאה שזאת היא הסיטואציה, אלא שהם יביעו אותה בכל רם, ולא ידעתי באיזה שלב בדיוק זה יקרה. It happened on the second day of the talks with the help of Finance Minister Paris. The sides reached an agreement. שמעון פרס בירך אותם ופתח בציטוט מהספרות הרוסית שאני לא בטוח שהיה שגור על פיהם, מאנה קרנינה, בפתיחה שם אומר טולסטוי שכל המשפחות המאושרות נראות אותו דבר, אבל כל המשפחות האומללות, כל אחת אומללה על פי דרכה, וכמובן הפרפרזה הייתה על קור שאל נבנה, ניקח אותה ונראה אותה כחלק מאיזה מכלול של מפעלים בקשיים, היא מקרה מיוחד. כשאני פתחתי את דבריי, חשבתי שגם כן אולי יהיה מן הראוי שאני אפתח מהספרות המוכרת להם יותר של שייקספיר, ופתחתי מהנאום של אנטוני ביוליוס סיזר, יוליוס קיסר, ואמרתי, היות וקיסר היה אז יושב ראש ההסתדרות או מזכיר ההסתדרות, אז אני אמרתי, אני לא באתי לפאר את קיסר, אבל גם לא באתי לקבור אותו. באמת שאנחנו עשינו כברת דרך, הגענו לפשרה בין הבנקים הישראלים לבין הבנקים הזרים, דבר שיביא לידי כך שהבנקים הזרים ימחקו 75 מיליון דולר, זה סכום לא מבוטל. אני רואה בזה התקדמות רצינית מאוד, אבל עדיין הדרך רב לפנינו. Each side made a contribution. Core undertook to pay a certain percentage of its debt in cash. Some of the debt was converted into shares, and the Histadrut was forced to give up the concern. לא ויתרנו על הבעלות ועל המניות של קור בחדווה ומרצון. היה משבר, הייתה סכנה של הליכה להיכנס, וממילא עם הליכה להיכנס שאתה יוצא מהמשחק בכלל. ראינו את זה קרע במיעוטו, ולכן פנינו גם לממשלה שהיא תשתתף בלקחת חלק מהבראת הקונצרן, הבראת קור. The government hesitated. Paris's place had been taken by Finance Minister Yitzhak Modai. ערב המעשה זה היה קשה להחליט, ואני מבין את לבטיו של שר האוצר דאז, שמעון פרס. לא כל כך קל החלטתי לסייע לקור. היו הרבה לילות של לימוד, והרבה ימים של איסוף אינפורמציה, וקבלת מידע מקור שהניחה הכל על השולחן. הייתי חייב להאיץ את התהליך. והמצוקה הייתה כבר נוראה. מעבר לצד הניהולי הרגיל ועוצמת הבעיה, איך מזרזים קבלת החלטה? ישבתי וכתבתי מכתב אישי למודעי, על נייר מכתבים צהוב.
ואמרתי לו, כדבר מנהל אל מנהל בעבר. אני יושב בנקודת זמן מסוימת, שהגורל הביא אותך ואותי לסיטואציה בה אתה צריך להחליט על גורל מערכת שלא מסוגלת יותר לפעול בלחץ זמן קריטי כזה. אני מבקש ממך, אני מתחנן בפניך, החלט. למחרת בבוקר, בשבע וחצי, קיבלתי ממנו טלפון. אומר, קיבלתי ממך פתק צהוב על סגנון כדורגל. מה עשיתי? מה אני יכול לעשות? והחל התהליך. Finally, after long debate, the government decided to give Kur the guarantees it needed. And Benny Gaon said, יצחק מודעי is the only man in the cabinet. אילו במקום לתת לי את המחמאה של גבר, היה נותן לי את הטייטל של גאון, הייתי יותר שמח. After Modai signed and the cabinet agreed to give Kur the guarantees, the Knesset Finance Committee had to approve it. Modai presented the request and after debates and hesitations, it approved the aid. בקור ובהסתדרות ציפו חודשים ארוכים לרגע הזה. ערבות המדינה תאפשר לקור לבצע את התוכנית הכספית שלו לשנים הבאות, למחוק 400 מיליון דולר מחובותיו, ומה שחשוב יותר, להמשיך ולהתקיים כגוף חי ויוצר, בלא איום של פירוק. האם אפשר לדבר על כך שקור עברה כבר את צי המשבר, אתם כבר נמצאים בסימן של צמיחה, התרחבות? כל מפעלי קור, למעט אחד או שניים, עברו לרווח תפעולי, מפעלי קור הנותרים, וזאת לאחר מכירת נכסים של כ-260 מיליון דולר. כיום אנחנו כבר נמצאים בשלב שאנחנו מסוגלים לקלוט עובדים, במידה שההסדר הזה יאפשר את צמיחת אותם המפעלים שעברנו. צריך לזכור שההסדר הפיננסי של קור קרח הסכמים עם 22 בנקים זרים, עם למעלה מ-10 בנקים ישראלים.